זה להיות פה בבית ספר, בוא נצא. זהו, סיימנו את יום הלימודים. בוא נגיד שלום לאלון, הוא הגנרל פה. בוא נלך לבית שלך. וואו, בית מאוד מגניב. מילת, כנראה אשתו של גרג. זה החווה של גרג. יש פה את פוד. מה נשמע? אתה מוכר דברים טובים. תומאס, מה אתה עושה? אוי, וי. תומאס בא כנראה לעזור לך. סמיון, תפסיק לצחוק על אנשים. רגע, לי וקווין, החברים הכי טוב. ג'ון, טוב, בסדר. פרנק, מה נשמע? עוד פעם, סיימת ללמד את הכיתה הזאת, כן. אני שמעתי שקצת קשה עם סמיון. שלום הנרי, איך עם אדון פרנק? בסדר. אוקיי, אז עכשיו אנחנו... מייקל, שלום מייקל, שלום מילינה. עכשיו אנחנו נלך לחווה השנייה. הנה רוטמנס, עשו לו סאב, אחלה יוטיובר. הנה רולי, זה אבא של הנרי, הוא ככה חוצר את הכיתה. הנה אני עם הגבינה למעלה, גבינה. הנה הבן שלי והנה הבית שלי. יש לי פה ראש פרה תלוי, שולחן אוכל. הנה גיי מאסטר טיקס, סטייל קורה. הנה בואו נראה לכם את ההמשך. פה יש את הבית של גרג. גרג הוא תחום, יש לו 2 חוות, יש לו הרבה עובדים. אחרי זה אני אכיר לכם פה קצת יותר את האנשים. הנה, אז בואו נראה מי העובדים של גרג. אז יש פה את רולי, העובד של גרג. גם רוטמנס, הוא מביא לו חיטה והוא יוצא, לוקח את זה לבית שלו. מייקל הוא סוחר, מן הסתם. הנה גם גרג עכשיו מביא לפוד את החיטה שפוד יכין לחם, הוא קונה ממנו גם פוד קונה, הוא לא רק מוכר. הנה מילינה, אשתו של גרג. הנה אלון, הוא הגנרל של הצבא. גם יש לי חבר שקוראים לו אלון. זה למה קוראים לו אלון. האלון הזה זה על שם חבר שלי, זה הבית שלו. גם צנוע, חמוד. אז בואו אני אכיר לכם כמה תלמידים שעדיין לא סיימו ללמוד בבית הספר. הנה, פה יש את מקס, אח הגדול של סמיון, ג'ואן, הבן של איך קוראים לו? של פרנק והנרי, הבן של ג'ון זה ג'ון, הבן של אלון, וזה דינה. עדיין לא סיימתי עם המשפחה שלה. חסר רק האבא, עוד כמה בתים, חסר כל מיני אנשים, כמו למשל גרג יש לו, גם לתומאס יש, לג'ון אין בית, לפרנק אין בית, לרוטמנס אין בית ולרולי אין בית, וגם איך קוראים לה? וגם לדינה. אז הנה, בואו אני אראה לכם גם משהו. כעיקרון התקנתי פה כמה מודים.
הנה, יש פה גם אזור קצת סודי. כן, פשוט הכבדתי פה כמה דברים, ובואו אני אראה לכם משהו אחד. בואו ניקח למשל קאבלסטון, נכניס אותו לפה, ווופ, יש פה מיני קאבלסטון. תראו איזה חמוד. אז לקחתי בלוק אמרלד, עשיתי מאני, ויצרתי מכונה. מתי שאתה מכניס לשם אחד כזה, אתה מקבל שולקר בוקס שלם עם אמרלד. אבל היא די נהרסה, לא יודע, משהו קרה לרדסטון, משהו מוזר קרה. טוב, אז אנחנו נעשה פרק אחר של זה, שיהיה הרבה יותר דברים, ועכשיו אנחנו נעבור למפה אחרת. אוקיי, חבר'ה, בואו תראו, יש פה אחלה דברים. יש לנו ביירון, גולם סליים, כל מיני שכונות מסוג אחר. הנה, כמו שאתם רואים, זה לא באמת משנה כרגע. והנה, זה בית שבניתי. הנה, פה זה בית היסודות החשמלי. פה, אם אתה רוצה לישון, אתה יכול לספור את החלון. הנה גם אור, אותו דבר. רגע, חכו, קאט. אוקיי חבר'ה, אז פה זה האור של כל המודל הזה, שם יש כל התמונות של היסודות. ואם נעלה פה על הבלוק המסומן ולחץ על הכפתור, אנחנו ישר נעלה במעלית לקומה השנייה. בקומה הזאת יש את חדר האש. חדר האש גם יש מרפסת. אם נרד, יש פה את חדר האדמה, פה יש את חדר האוויר, והחדר הראשון שנכנסנו אליו זה החדר. בעיקרון הכל אותו דבר עם המתג והשטויות. פה יש עוד כל מיני דברים שעשיתי, כמו זה שלמרות שבלילה הן נדלקות. ופה יש את השיר הזה, תקשיב טוב. חמוד. אני יצרתי לחן מומצא. זה היה פשוט טמטור. פה התאמנתי קצת על פרקור. מה שמיוחד בפרקור הזה זה שאם אתה נופל אתה יכול לחזור אם אתה בסורווייבל. מה אני חושב לעצמי? קפיצה של 4 בלוק. טוב, יאללה, בוא נדלג על ההר. הצלחתי לעשות קפיצה של 4 בלוקים בלי לשים לב, אפילו בלי השיפט. אוקיי, אז הנה בוא נגיע לפה. פה זה לא עוד 4 בלוקים, זה קשה. הרי זה שלב עוד יותר קשה. אז הנה, פה אתה חייב להיות ממש זריז, וכן אפשרי. ופה אתה פשוט לא יכול כל כך לחזור בסורווייבל. פה הנה, רק בקריאיטיב אפשר לחזור פה. הנה, כל פעם שמישהו דורך או פה אני מקבל שלב. אני לא כזה אוהב את זה, אבל בסדר. אני עשיתי עם קומן. הנה, פה זה גם הניסיון של המעלית. פה שמתי בלוק תאורה. לא חשבתי על משהו אחר. הנה, זה כל הרדסטון של הבית. הרבה רדסטון. כמעט הכל שם רדסטון. אני גם בתיאור של הסרטון אני אשים קישור
לאיזשהו מדריך של יוטיובר ישראלי בעברית על קצת רדסטון. בהתחלה זה יותר למי שממש לא יודע מה זה רדסטון. זה רדסטון למתחילים קיצר. אתם יכולים ללכת לקישור. אבל לא יודע מה עוד יש לעבוד. יש פה בנדסטי כזה. פעם. צ'ארץ קריפר. ירוק, כחול. צ'ארץ קריפר. קיצר. זה היה הכל היום. ויאללה.